תעזרו, הכל פלצקים, רק לפני שנתחיל, תעשו סאבסקרייב לערוץ מה שאתם רואים עכשיו, תפעילו את הפעמון, תשימו לייק לפרק, ובואו נתחיל. אז כן חברים, זה הפרק של הקומטרי, ברוכים הבאים לקומטרי. על מה הקומטרי? כמו שאתם רואים, תראו את המכונית החדשה. אני ממש רוצה ל-GT אברלנד את המכונית החדשה. אז מי שיכול, או שיש לזה מכונית החדשה ויודע לעשות שכפול מכונית ולשכפל אותה, אז זה יהיה מאוד יעזור, ומי שיודע לא לשכפל ולעשות את הגליץ' הזה ובלי לעשות אותו כסף 3 מיליון שיש לי 200 דולר, אז מי שיודע לעשות את הגליץ' או לשכפל את המכונית הוא יקבל גם מוד לכל הלייבים שלי חברים, יקבל גם מוד וגם פרסום, אז כן חברים, מוד ופרסום זה לסוני 4, PSN שלו עכשיו יהיה על המסך עכשיו, כן חברים, סופר גיימינג האל 1, 2, 3. אז חברים, זה אני בסוני 4, אני רוצה מונית את זה, בואו תעזרו לי להשיג אותה בשביל הפרקים. ה-PSN שלי עוד פעם יופיע על המסך. אז כן חברים, מי שיודע או לשכפל או בלי עוד שכפל.